הרחם של האמא, והם מדברים אחד עם השני, אתה מקשיב מבחוץ, שומע שיחה של תאומים בתוך הרחם. והנה התאום האחד אומר לאחיו, אחי היקר, תדע לך יום יבוא, ואנחנו נצא מכאן החוצה. אחיו מזדעזע, חס ושלום, היא תדבר כך, אסור לצאת. אם יקרה אסון ונצא החוצה, ניפול לתהום, נתרסק, נמות, בחוץ אין כלום. מה אתה נלחץ? בחוץ יש עולם גדול, ואנחנו נצא לשם. איזה שטויות אתה מדבר, מה זה עולם? פה זה העולם. הנה, זה העולם, כדור חשוך, מלא נוזלים, ושנינו שוחים בתוך המקום הזה, בתוך העולם, ואנחנו נושמים מהטבור ואוכלים מהטבור, העולם מאיפה אוכל שותה נושם, יש לו את חבל הטבור, זה העולם. אחי מחייך, אומר לו, אתה טועה. תדע שמעבר לקיר הזה, שם נמצא עולם ענק. וכשנצא לשם, לעולם שנמצא בחוץ, אנחנו נתחיל ללכת ברגליים. לא כמו כאן שאנחנו שוחים בתוך נוזלים. כשנצא לשם, נתחיל לאכול מהפה. לא כמו כאן, אנחנו אוכלים מהטבור, נושמים מהטבור. אנחנו ננשום מהאף. והטבור שדרכו היום אנחנו אוכלים, שותים, נושמים, הטבור הזה ינעל לנצח. אתה תשכח שפעם אכלת משם. הטבור ייסגר, יום יבוא שהטבור ייסגר. זה רק שמה שהטבור ייסגר, כמעט יתעלף. אומר לו חס ושלום, אם הטבור ייסגר, נמות. אי אפשר לחיות עם טבור סגור. כמה שאחיו מנסה להסביר לו, פה אתה צודק, פה אם הטבור נסגר מתים. אבל שם אנשים חיים עם טבור סגור. הוא אומר לו, אתה חי בדמיונות. אני מדבר איתך על מדע, לפי המדע של הרחם. מה יקרה לעובר שהטבור שלו ייסגר? ימות. אתה מדבר איתי על דמיונות, אנשים חיים. הוא אומר לו, אבל תאמין לי, יש שם מיליארדים של בני אדם שהם חיים בצורה כזאת. הוא אומר לו, אם הגעת למיליארדים, אתה זקוק לאשפוז דחוף. מה זה מיליארדים? כל העולם יש 2 בני אדם, אין אפילו 3. אתה מדבר איתי על מיליארדים. כמה שהוא מנסה להסביר לו, פה זה... כמה זמן הוויכוח נמשך ביניהם, ככה ויכוח סוער? 9 חודשים. זה אומר, יש חיים אחרי ההיריון, זה אומר, אם יוצאים מכאן, נופלים לתהום, מתרסקים מתים. מגיעה שעת הלידה. מי נולד ראשון? לצורך העניין נקרא לו האח המאמין. בסדר, זה שמאמין שיש חיים אחרי, הוא נולד ראשון. שואל הרב טיקוצ'ינסקי, איך יגיב האח שנשאר ברחם? הרי לפי ההבנה שלו, מי שיוצא החוצה נופל לתהום, מתרסק ומת, הוא רואה שאחיו יצא והוא נשאר לבד. הוא לא ירצה לצאת, הוא יתחיל להתאבל עליו, אחי היקר, נפלת לתהום, בטח אתה מת, אתה גמור, מי יודע מה קורה איתך שם בחוץ. אבל מה באמת קורה באותה שעה בחוץ בחדר הלידה? גם שם מתאבלים? מה קורה בחדר הלידה? שמחה גדולה, מזל טוב, נולד תינוק. עוד כמה דקות יעברו, גם השני ייוולד ויגלה את האמת. זה המשל, הנמשל מובן מאליו. כשאדם חי בעולם הזה, אתה מדבר איתו על החיים שאחריהם. מה אתה מדבר? הנה סבא מת, לא רואים אותו. אבל מה זה המוות? כמו שתינוק נולד, מוריד את השיליה, פה הוא לא צריך שיליה. שיליה שייכת לצורה של עובר ברחם. אז גוזרים לו את חבל הטבור, מורידים לו את החלק מהגוף שקוראים לו שיליה. כי פה הוא לא צריך. גם כשאדם עוזב את העולם הזה, עובר לעולם הרוחני, מוריד את המעטפת השנייה שקוראים לה גוף, בעברית גוף זה מלשון מגופה, כמו שמגיפים את התריסים, ככה הגוף סוגר על האדם. ואז האדם עובר לעולם האמת. היינו בלוויה של הרב עובדיה יוסף. כולם בוכים, עצובים, אנחנו פה בוכים, אבל מה קורה שם למעלה? איזה שמחה, איך אני יודע שכשצדיק מגיע לעולם האמת יש שמחה עצומה? לא רק מצד מה שכתוב אצלנו, יש גם עדות. הסבא של הרב יהודה פתאיה, הסבא של הרב דוד בצרי זה הרב יהודה פתאיה. יש לו ספר רוחות מספרות. אני שמעתי מהרב עובדיה יוסף שאמר שב100 השנים האחרונות היו המון מקובלים, אבל גדול המקובלים זה הרב יהודה פתאיה, סבא של הרב דוד בצרי מירושלים. כך שמעתי מהרב עובדיה יוסף אמר, זה המקובל הכי גדול שהיה ב100 השנים האחרונות. אנחנו קראנו את הרב כדורי, הוא אומר שהוא היה מעל כולם. נפטר בערך לפני 40 שנה, הרב יהודה פתאיה. יש לו ספר, פירוש על התנ"ך על פי הקבלה. ובתוך זה יש כמו חוברת כזאת, רוחות מספרות, הוא דיבר עם נשמות של מתים, שהיו דיבוקים, נכנסו, היה מדבר איתם, עושה להם תיקונים ומציל אותם, מוציא אותם מגיהנום לגן עדן, היה ממש עשה איתם חסדים גדולים. אז שם הוא כותב תאריך, מקום, שם, כל הפרטים. אפשר לקנות את זה בחנויות. הספר נקרא מנחת יהודה,
רוב הספר זה פירוש על פי הקבלה, אבל יש איזה פסוק שמדבר על נשמות, אז מתוך זה הוא מספר, בוא אני אספר לך מה שאני ראיתי בעיניי, וככה הוא מדבר עכשיו על מה שהוא עשה. אז בין השאר הוא כותב שחבר טוב שלו גם היה מקובל וצדיק, נפטר מהעולם. והרב כותב שמאוד כאב לו, היה בצער גדול, חבר שלו עשרות שנים לומדים ביחד, נפטר. עם מי הוא ילמד עכשיו? היה בצער. באותם ימים דיבר עם איזה רוח אחת של מת בשביל לתקן אותה, ואז הוא אומר לו, תגיד לי, אתה בעולם האמת, שמעת משהו על החבר שלי שהגיע לשם? שעכשיו נפטר, הגיע לעולם הבא? ראית אותו? פגשת אותו? אומר לו הרוח של הנפטר בהנחה, אני יכול לפגוש אותו? אני יודע שהוא הגיע, אבל לא, אני לא יכול להגיע להיכלות הגבוהים. הוא נמצא בהיכלות הגבוהים, במקום שלי אי אפשר. אז מאיפה אתה יודע שהוא הגיע? אומר לו, אני הייתי בהיכל נמוך, אבל שמעתי את הרעש וההמולה של שירת המלאכים בעולמות העליונים שמקבלים את פניו, ושאלתי את המשחיתים הממונים עליי, הוא היה עדיין חוטף מכות, שאלתי מה זה השמחה הגדולה שיש שם למעלה, ואמרו לי שהגיע, אמרו את השם שלו, שזה צדיק הזה, שזה חבר שלך. אז מזה אני יודע שהוא הגיע. אז רואים, אדם צדיק מגיע לעולם האמת, שם איזו שמחה גדולה. עכשיו, מה זה צדיק? יש מישהו נולד צדיק? מי קובע אם אתה צדיק או לא צדיק? אתה קובע במעשים שלך. האדם קובע לעצמו, האם הוא לוקח את החוברת הזאת, ספר הוראות יצרן, והולך לפי זה, כל מוצר שאתה קונה אותו, יש הוראות יצרן. התורה, למה קוראים לה תורה? הוראות יצרן. אתה משתמש נכון, מרוויח עולם הזה והעולם הבא. אנטיוכוס, אם נחזור לרגע לאנטיוכוס, הגישה שלו הייתה רק עולם הזה. והוא לא שם לב שבגישה שלו מפסידים גם את העולם הזה. על זה נדבר קצת בהמשך. אבל לרגע ניגע גם בגישה של המדענים היום. אני מניח שהציבור מכיר את המחקרים שנעשו על אותם שחזרו לחיים ממוות קליני.